חיוך. כן, תתקן. לא, הוא באמת יצא ממדים. בואי תגיד. פה לא התחבר. כן. אז זו שאלה אם רוצים רווח סימטרי בין אחד לשני. רגע. רק בלי הצידה יותר מדי. את צריכה להישאר באזור של הסולם. חיוך. לא. רגע. אז 3, 4 ו... ממש חתיכה קטנה להוריד, אתה הבנת לא? לא? אני מאחורי הקלעים, אז בידיוק. וידאו. רק חיוך. תראי מאיזה צד זה? כן, צד הזה נראה. קצת רטוב, זה לך? זהו. סליחה רגע, הוא מצלם. שרה, מה שאתה אומר, שרה, אני פה בין את ההתקנה, דבית איזה שעתיים, שרה, לשמור את הכל. טוב, אם אפשר? הנה, יש לך שמר מעל, זה בורק, לא? לא טוב. רגע, נתחיל מלמטה. אוי, שכחתי לשים תכשיטים היום. הנה, בדיוק. יבורכו ידייך, זכית. קדוש ברוך הוא בירך אותך בידיים טובות. תודה, נכיף, נכיף.